לערוץ שלנו. אם אתם, לערוץ שלי, סורי. אם אתם חדשים, אני מקווה שתאהבו את הערוץ ותלחצו על תירשמו כמנוי. היום אני אעשה סרטון מאוד מגניב, כדאי לכם להישאר, ובבקשה תעקבו, אנחנו רוצים שישאר לנו עוד אנשים למשפחה. וזהו. הסרטון מאוד עצוב, הוא קשור לחרם ואיך לא לעשות את זה. אם אתם עומדים מהצד, תעזרו. אוקיי, אז הפרק מתחיל כך. אני חדשה בגן. אתה יכול לתת לי את המקום שלי? כן, בואי. זה השירותים של הקטנים. תראי, פה זה השירותים של הקטנים. זה המקום שלך. אם את רוצה גם זה, מה שבך, אוקיי? זאת המיטה הצהובה שלך, ופה זה פינת משחקים. אז אנחנו מאוד מקווים שתאהבי את הגן החדש. אתה יכול להסביר לי על הילדים פה? כן, בוודאי. זה איתי. שלום. שלום, אני איתי. שלום. בן כמה אתה? אני בן 4. אוקיי, תחזור לישון. זאת נטע. היי נטע. אני לא רוצה להיות גזענית, אבל למה את כאתו? אני לא יודעת. אני ככה באתי מאתיופיה. בסדר, סליחה ששאלתי, הייתי חייבת. טוב, אז יאללה. יאללה חמודות, תלכו לישון. וזה מאוד חשוב, מחר יש לנו יום גדול מאוד. לילה טוב. לילה טוב. וזהו חברים, תעקבו לחלק 2 שבו מתחיל המתח האמיתי.